קשר על גבי קשר בשבת. הרמ"א חושש לזה לקשר של קיימא, ולכן לכתחילה אי אפשר לעשות את זה בשבת. אבל לפי הספרדים, השולחן ערוך סובר שזה לא קשר של קיימא, ואין בעיה לעשות קשר כזה בשבת. גם לפי הרמ"א, כל עוד שהקשר הוא לא חזק חזק לגמרי, יהיה מותר לעשות את זה בשבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.